יום הצרכן הבינלאומי חל היום, וברשות להגנת הצרכן ולסחר הוגן קיימו הבוקר כנס בנושא יוקר המחיה. אנחנו יודעים שיש פער גדול מאוד בידע. אם לא ידענו את זה קודם, הכלכלה ההתנהגותית מלמדת שהצרכן לא יכול להיות צרכן רציונלי שבוחר מתוך בחירה על פי מיטב המידע. יש כל מיני הטיות שגם המשווקים יודעים עליהן ומנצלים אותן, והתפקיד שלנו הוא לתת קונטרה לדבר הזה. לצערי, יש הרבה מאוד עוולות שנגרמות לצרכן. אנחנו מבצעים הרבה מאוד אכיפה שנוגעת למוצרים שקלים בבית העסק. הרבה פעמים אנחנו באים וקונים מוצרים במשקל, כשמתמחרים לנו את המוצר, לא מקזזים את משקל האריזה. עכשיו תחשבי, אם הבשר שאני קונה עכשיו עולה 170 שקל לקילו, והאריזה שלו היא במשקל בחלק מהמקרים של עד 100 גרם, זה אומר שיש לי פה עליית מחירים משמעותית. אנחנו כל היום נאבקים להוזיל את המחירים, ובפרקטיקות כאלה קטנות שלא מקזזים לנו את משקל האריזה, יקרו לנו את המוצרים, הביקורות שלנו העלו, שיקרו לנו את המוצרים בין 15% ל-30%. הרשות להגנת הצרכן היא זרוע אכיפה עצמאית שאוכפת את חוק הגנת הצרכן, שעיקרו שמירה על איסור הטיית הציבור. איך אתם פועלים בימים אלה כדי לעזור לציבור הצרכנים? אנחנו פועלים במגוון רחב של כלים. תלונות הציבור הן חשובות, אבל הן בוודאי לא מהות הכל, והן לא נותנות לנו את כל התמונה. כי דווקא הצרכנים החלשים ביותר לא מתלוננים, ויש הרבה מאוד פגיעות בצרכנים שצרכנים לא יכולים לדעת שהם נפגעו, הם לא הרים להם. זה בדיוק המקום שאנחנו כרגולטורים צריכים להיכנס. הצעת חוק שמגשרת על שני פרטים שחסרים בחקיקה היום. אחד זה איך אני יודע מה המחיר שהיה לפני המבצע, והשני זה לכמה זמן מותר לקיים מבצע שהוא יהיה באמת מבצע ולא פשוט תמחור בדרך אחרת. שרת הכלכלה אורנה ברביבאי נעמה בתחילת הכנס וציינה כי צפויה עלייה נוספת ביוקר המחיה. כרגע אנחנו לא מזהים מחסור, בוודאי לא במוצרי יסוד, אבל אנחנו כן מזהים צפי לעלייה נוספת. הדבר הכי פשוט להגיד לצרכן זה אתה. אם היית מתנהל בתבונה והיית מנהל את הצרכנות שלך באופן אחר, אולי היית משפיע על ירידת יוקר המחיה. אני נזהרת בזה. אז כן, כמו שאנחנו יכולים לראות, אם שאלת איך אנחנו מסכמים ומה למדנו, אז בסופו של דבר אנחנו רואים שהסיכום הוא כמו הסיכום בכתבה, יוקר המחיה כאן, והוא כאן עדיין כדי. אנחנו לא רוצים להאשים את הצרכן, אנחנו כן. אבל כמו שאנחנו רואים, יש פה את הרשות, יש פה אותנו כצרכנים, אנחנו צריכים לנסות להיות כמה שיותר חכמים, ולנסות לבדוק גם מה הרשות הזו בודקת ואוכפת, ולדעת. ובעיקר לדאוג לעצמנו, כי בסוף רק אנחנו דואגים לעצמנו. תודה רבה, מורן. Ve